אנחנו לומדים מתוך הספר זוהר לעם, פרשת ויקהל, אנחנו נמצאים בפסקה 136, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו, kab.co.il, שם תוכלו גם למצוא את הספר וגם לשלוח אלינו שאלות. שאלות נבהרות בנושאים המדוברים בשיעור תישאלנה כאן. זוהר לעם, פרשת ויקהל, פסקה 136. זוהר אסור לנו לקרוא בלי שאנחנו מתחברים, כי אחרת זה יכול להיות שיפעל עלינו במקום סם החיים, סם המוות. האור שאנחנו מזמינים על ידי קריאת הזוהר, אפילו בלי שאנחנו יודעים מה קוראים ואיך ומו, אבל בלי להשתוקק להגיע לגילוי של הספר, שהוא מתגלה ומברר סוג הקשרים בינינו. זה נקרא עולם הרוחני. עד כמה שאנחנו נמצאים ברשת השפעה הדדית, ובה מתגלה כוח הכללי המשפיע שממלא את הרשת הזאת של השפעה הדדית, שנקרא בורא. כמו שעכשיו אנחנו נמצאים ברשת קבלה הדדית, שכל אחד מתפרנס מכולם בכמה שמסוגל, אין בין דומם, צומח, חי ואדם, בני אדם, כך הרוחניות היא הפוכה. איך שאנחנו משפיעים בצורה הדדית, ובזה מגלים, לעומת מה שאנחנו מגלים בקבלה הדדית, זה נקרא זיעת חיים, קיום כל כך קטן, מה שיש לנו. ובהשפעה הדדית אנחנו מגלים האור, לא קיסטה דחיותה, אלא ממש האור. וזה כבר נקרא מצב העליון, מצב הרוחני. אותו חייבים לגלות. אז ספר הזוהר הוא פועל בכל מקרה אם אנחנו קוראים. לכן תורה היא יכולה להיות סם החיים וסם המוות. ולכן אנחנו צריכים להיזהר לא ללמוד אותה כמו שלומדים, אלא ללמוד תורה כדי למצוא שם נותן התורה. שהעיקר זה כל מתן תורה כדי לגלות את הנותן התורה. שכר מצווה לדעת המצווה. לכן אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מתחברים כדי לגלות נותן התורה. כן. 136 זוהר לעם, פרשת ויקהל. ומכאן מתחיל סדר עליית התפילה. והולכת התפילה ועולה ובוקעת אוויר שנפל ממלכות דעשייה לעולם הזה, עד שעולים עימה לרקיע הראשון, רקיע דמלכות דעשייה. עולה התפילה ומגיעה לממונה של צד מערב, המלכות, ושם נמצאים תשעה פתחים, ובהם עומדים כמה שרים וממונים, ועליהם ממונה זבוליאל. כבר בעלייה הראשונה, מלכות דעשייה, וכבר אנחנו נכנסים למערכת מיד. תשעה פתחים בעשר ספירות דמלכות, ולא עשרה. מטעם שהמלכות דמלכות, מצד היותה מידת הדין, כלולה ביסוד דמלכות. כי אנחנו יודעים, על המלכות עצמה אנחנו לא עושים זיווג, רק על המלכות הכלולה ביסוד, בתת ראשונות, מה שנקרא. כי מלכות דמלכות, עד גמר התיקון, אי אפשר להשתמש בה, אי אפשר לתקן אותה. ועל כן יש ליסוד ולמלכות
רק פתח אחד, והם 9 פתחים. אמנם בכל הרוחות יש ממונה מיוחד על האוויר וממונה מיוחד על הרקיע. א', במזרח ממונה על האוויר גזרדיה, וממונה על הרקיע הרביעי תפארת שמשיאל. ב', בדרום ממונה על האוויר פסגניה, וממונה על הרקיע אנפיאל. ג', בצפון ממונה על האוויר פתחיה, וממונה על הרקיע גדריאל. ד', ובמלכות יש ממונה אחד על האוויר ועל הרקיע יחד, זבוליאל. כי מחמת עליית המלכות לבינה, יצאו בינה ותפארת ומלכות מכל המדרגות, ונפלו למדרגה שמתחתיה, וירדו לקומת אוויר. רואים שוב הוא מחזיר אותנו לזמצום בית, איך שזה פועל, שהחף יורד, החף דליון יורד לגלגל תיניים לתחתון, כי זה כל המנוף שמעלה ומוריד את הנשמות. ולא כל הבינה נפלה, אלא רק מהציתה, הזאת שלה, באופן שכתר, חוכמה וחצי בינה נשארו במדרגה, וחצי בינה ותום נפלו ממנה ונעשו לאוויר. גלגלת עיניים דבינה שייכים לכתר וחוכמה, לגר. לכן גר אנחנו לפעמים אומרים גלגלת ועיניים, כאילו שניים, גלגלת זה כתר, ועיניים זה חוכמה. ואיפה בינה? כי גלגלת עיניים דבינה הם בעצם עדיין חוכמה. והופכים להיות לבינה עם כל הפעולות שלה, למטה מגר. ולכן לפעמים אנחנו אומרים גלגלת עיניים זה רק כתר חוכמה, לפעמים אנחנו אומרים גלגלת עיניים זה כתר חוכמה וגר דבינה, ובקשור הכל לפי העניין. ולפיכך התמנו בית ממונים, אחד במחצית המדרגה העליונה שנשארה במדרגה למעלה מרקיע, וממונה אחד במחצית המדרגה התחתונה שיצא מהמדרגה ונעשה לאוויר. מה שאין כן מדרגת המלכות שממנה נפלו כל תת תחתונות שלה למדרגה שמתחתיה בעת עליית המלכות לבינה, ולא נשאר במדרגתה כי אם הכתר שלה שנשאר בבחינת נקודה מתחת ליסוד. וגם נקודה זו שנשארה נחשבת יותר על בחינת יסוד מעל בחינת מלכות, ועל כן אין בה אלא בחינת אוויר בלבד, והיא כולה אוויר חוץ מהכתר שלה, ולפיכך אין בה אלא ממונה אחד על שניהם. 137. וזבוליאל רוצה לשמש ברקיע ביום, ולא ניתנה לו רשות עד שעולה האור של הלבנה בלילה, ואז הוא מוציא כל אלו הצבאות והממונים, וכשהאיר היום עולים כולם בפתח אחד מאלו 9 פתחים, שהוא פתח העליון על כולם, בנקודת כתר שנשארה במדרגה שמתחתיה עומד הרקיע. וכשהתפילה עולה, היא נכנסת בפתח העליון על כולם, וכל השרים וכל הממונים יוצאים מהפתח ההוא. זאת אומרת, כוחות של אותה הספירה או אותו פרצוף. שרים, ממונים, נקראים הם. ועליהם זבוליאל הממונה העליון, שאין שם ממונה אחר,
אלא זבוליאל הממונה באוויר, הממונה גם כן בפתח העליון, שלמעלה מרקיע המלכות העשייה. ויוצאים כולם ונושקים אותה, ומגיעים עימה עד הרקיע השני, יסוד העשייה. עדיין זיווג דנשיקין. המלכות קו שמאל, חוכמה בלי חסדים. על כן, בשעה שמושלת, אין אור, אלא חושך. כי החוכמה אינה מהירה בלי חסדים. וכמו שכתוב, ותקם בעוד לילה. שזמן כמעטה, שליטתה, בלילה. שנאמר, וזבוליאל רוצה לשמש ברקיע ביום. ולא ניתנה לו רשות, כי בשעה שהמלכות שולטת היא לילה ולא יום, עד שעולה האור של הלבנה, עד הלילה. ואז הוא מוציא כל אלו הצבאות והממונים, כי בלילה שולטים כל התחתונות של המלכות, ונמשכים מהם צבאות וממונים המושלים מכוח השמאל. וכשהאיר היום, והמלכות יורדת מבינה למקומה, אף על פי שתת תחתונות הם בלי פגם, כי כבר ירדה המלכות מהרקיעה שצמצם אותם לבחינת אוויר. עם כל זה, אין להם שליטה במקומם, אלא שצריכים לעלות מרקיע ומעלה לפתח העליון שבכולם, לכתר. ששם הם נכללים בימין, בהסדים. ועם הם הולכת ועולה גם התפילה. חסר לנו להיות יחד. מחמת ההשתוות שהשיגה עם הם בהיותם למטה מרקיע. וכיוון שהתפילה עלתה למעלה מרקיע דמלכות, היא פוגשת שם את האוויר של הרקיע השני שנפל שם. שאחר כך, אחר ירידת המלכות מבינה דייסוד דעשייה למקומה, מתנסה האוויר ועולה לרקיע היסוד, ולוקח עמו יחד כל הצבאות והממונים והתפילה שהיו דבוקים בו בשעת הנפילה, ומעלה אותם לרקיע היסוד שנאמר, ויוצאים כולם ונושקים אותה, ומגיעים עימה עד הרקיע השני. יסוד העשייה. 138. וכשהתפילה עולה אל רקיע היסוד, נפתחו י"ב שערים של אותו הרקיע. ובשער י"ב עומד הממונה ענאל, הממונה על כמה צבאות ועל כמה מחנות. וכשהתפילה עולה, עומד הממונה הזה ומכריז על כל אלו הפתחים ואומר, פיתחו שערים, וכל השערים נפתחים. והתפילה נכנסת בכל אלו השערים. כי בתפארת יש י"ב גבולי אלכסון, חסד וגבורה, תפארת ומלכות. שבכל אחד ג' קווים, הגת, שהם י"ב. וכל מה שיש בתפארת, יש גם ביסוד. והם נקראים ביסוד י"ב שערים. 139. אז מתעורר ממונה אחד זקן בימים, העומד לצד דרום, עזריאל סבא. ולפעמים נקרא מהניאל, משום שהתמנה על 60 ריבו מהנות. וכולם בעלי כנפיים, בעלי מהנות המלאים עיניים. ואצלם עומדים אלו המהנות, שהם בעלי אוזניים. ונקראים אוזניים, משום שהם מקשיבים לכל אלו שמתפללים תפילתם בהשי, ברצון הלב. שלא נשמעת התפילה לאחר, תפילה זו עולה ומקשיבים לה
כל אלו הנקראים בעלי אוזניים. כי יש גילוי מיוחד ביסוד מחסד העליון הנמשך מקו ימין שבבינה. ועל כן נקרא ממונה על החסד הזה בשם עזריאל סבא. כי חוכמה ובינה נקראים זקנים. והוא ממונה על 60 ריבו מהנות. כי 600 נמשכים לו מהגת נהי דבינה, שספירותיה מאות. ואלף הוא הערת חוכמה, שכל אחת כלולה ממנה. ועל כן הם 60 ריבו. גרד תבונה נקראים אוזניים, שבהם מאירים חסדים ולא חוכמה. וקד תבונה מכונים עיניים, שבהם מאירה חוכמה. ועל כן הוא מושך מבינה בית בחינות אלו. אתם רואים, האוזניים יותר גבוהות מהעיניים, כמו אצל חיות. אין ככה זה בגרד האצלות. כדרגת חי. גרד תבונה נקרא עם אוזניים שבהם מאירים חסדים ולא חוכמה. וגד תבונה מכונים עיניים. שבהם מאירה חוכמה. כן. ועל כן הוא מושך מבינה בית בחינות אלו. ונודע שבאוזניים נתקנה מדרגה עקומה, לשמוע טוב ורע. ומדרגה עקומה פירושו אלכסון, שמלכות ובינה, בית רוחות מערב וצפון, נכללו זה בזה ונעשו אלכסון, שהוא עירוב ומיתוק דמידת הדין במידת הרחמים. ועל כן שומעים טוב למי שזוכה, כלומר שמקבלים תפילתו במידת הרחמים שבאלכסון, ושומעים רע למי שלא זכה, שמקבלים תפילתו במידת הדין. שאלות. כן. סקוט מאנגליה שואל, מה זה אומר לגלות את האור המחזיר למוטב בזמן הקריאה בספר הזוהר? למה האדם צריך לצפות? סקוט שואל על זה? כן. לא, זה כבר, לא מבין על מה זה. זה צחוק ממני. אנחנו לא יודעים ספר, אני לא יודע ספר יותר, איך להגיד, ציורי, יותר יפה, יותר רומנטי, איך להגיד עוד, כמו ספר הזוהר, עד כמה שהוא ככה לוקח כל התכונות של האדם, כל הרגשות שלו, ומנגן עליהם. באמת. זה יוצא שאתה לוקח איזה ספרות. או חרוזים, כן, פואמות, או רומנים, או ספרי היסטוריה, ספרי מדע, לא חשוב באיזה צורה. אין הכותף, אני אפילו לא רוצה לקרוא לסופר, אין הכותף יכול להביע לך משהו יותר מהרמה הגשמית, בימית, פשוטה, מאוד מאוד מוגבלת. גם כן אין ביקוח שלו. גם בכלל המילים שלנו גם כן לא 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 מסוגלות להעביר לנו, אבל שאתה מתחיל לסדר את הפנימיות שלך בזמן קריאת הספר לפי מה שספר מדבר, יסוד, אלכסון, זה עולה למעלה, זה יורד למטה, זה בלילה, זה ימינה, מערבה וכן הלאה, אז הספר הוא
מספר לך על עצמך בפנים, ונותן לך בפנים אותם החיים, אותו הציור, אותה הדגמה, על מה, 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 מה כתוב בו ב, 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 במילים באותיות. לכן, אין דבר כזה במציאות, כמו ספר הזוהר. אין, זה פשוט, הוא נכתב באומנות כזאת, שמעתי, עושה לך משהו, טס, גמרא גם כן, הם עושים בך משהו, פעולות כאלו מסוימות. אתה יכול גם לקרוא שולחן ערוך, ואתה תרגיש איך בפנים זה קורה לך בהתאם לאורות וכלים, פעולות. אבל זה, כאן זה ממש, אני לא יודע איך להגיד, זה ליריקה. ממש כך. מאוד רגשי. הביטויים שלו הם כאלו שאני לא יודע איך להגיד, ובעל הסולם הוא בדיוק ככה נכנס לזה, הוא מתאים לזרימת הזוהר, זה ממש כאילו מאותם הנשמות. זה, וסגנון שלו והכל, זה שעברתי על הספר, יותר ויותר ויותר הרגשתי כמה ש... פירוש הסולם זה תוצאה מהעבודה של כל העשרת האלו הכותבים. זה רק מתבטא בבעל הסולם בימינו. ממש כך. זה, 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 או, כאילו, הם, כמו באיזה קפלה, כמו, נו, איך להגיד, נו, בלהקה ששרה. ככה כל אחד הוא ממשיך, אז ככה הוא ממשיך אותם ממש בדיוק מה שצריך. נו, אני לא יודע כך, כמה שאני מבין ומרגיש. לכן כשהוא שואל סקוט, זה הספר. ספר זה גילוי, וגילוי בתוך האדם, שספר מכין את האדם, מסדר אותו וממלא אותו ועושה הכל. האדם רק כתוצאה מזה מרגיש מה שהספר עושה בו. זאת אומרת, ספר זה מופיל, מפעיל את, את האדם. מפעיל אותו, מעמיד אותו, מעביר אותו בכל אותם המצבים. אתה חוץ ממנו לא צריך כלום, הוא נפתח בך. וכך משנה אותך ומעביר אותך, וזה נקרא כל, כל הצורות האלו שאתה מקבל, סצנות האלו שאתה מרגיש בך, זה נקרא ספר. לא שבחוץ זה מודפס על ידי איזה שם פועל בבית דפוס. בסדר? כן. זאת שאלה של תלמיד, הוא אומר, כשהרב אומר לנו אתם לא ביחד בזמן הקריאה בספר הזוהר, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לתקן את זה? לחשוב רק על זה. רק על זה. אם אתה חושב על, על מה שכתוב בספר בלי יחד, זה מרחיק אותך מהמטרה. אם אתה חושב רק על האיכות ולא על הספר, זה מקרב אותך למטרה. אם אתה חושב על האיכות והשגת מה שכתוב בספר בתוך איכות, כאופני האיכות, צורות האיכות, אין? אתה בדיוק קולע למטרה. נו, עוד קצת. 140. ואם תפילה נשמעת לאוזניו של אדם, אין מי שיקבל אותה למעלה. ושוב, אין מקבלים אותה אחרים ממי ששמע אותה תחילה. משום זה צריכים להישמר, שלא תשמע התפילה לבני אדם. כי דיבור התפילה
מתאחד בעולם העליון בזרנפין, ודיבור העולם העליון אינו צריך להישמע. טוב, אנחנו נלך היום קצת יותר לתלמוד עשר ספירות, כן? אבל תנסו את זה, כן, אלה. אני רוצה לשאול, איך אפשר לבנות יחס כלפי הספר כמו שאנחנו מנסים לבנות בתוך סדנה? כי יש איזו הרגשה, גם אנחנו, מתוך העיסוק בחינוך האינטגרלי, שהחסר מקור פתאום מרגישים. שאם היינו מכניסים בתוך זה, נגיד, ספר הזוהר, אז היה מראים את ה... זה יבוא. זה יבוא. יחס לספר זה המתאם בינינו לבורא. הבורא מכניס את הספר בנו, הספר נפתח, בונה אותנו, והוא כך על ידי ספר מתגלס. ספר זה מכשיר. שדווקא דרכו בצורה כזאת, ספר זה, זה לא ספר, זה מה שאנחנו רגילים ב, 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 זה, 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 לא, זה, לגמרי. ספר זה אוסף אמצעים לגילוי הבורא בתוך הנברא. אבל הטכניקה היא כאילו קצת שונה, כי בסדנה כשיושבים מנסים למצוא תשובה ממדרגה יותר גבוהה על ידי ביטול הדדי. פה המדרגה כאילו נמצאת, זה כאילו מדרגה יותר עליונה, מה שהספר, זה המעלית כאילו. ספר, לא, אבל ספר יכול להתגלות רק בתוך הקבוצה המוכנה. הוא גם כן בונה, אבל צריכה להיות הכנה נכונה כדי שספר יתחיל לפעול. יש איזו אשליה בזה שיושבים מול ספר ולא מול החברים בפועל, שכאילו הלימוד מול הספר הוא לימוד אישי. איך על זה אפשר להתגבר? כדי להרגיש שאנחנו יושבים באיזה מעגל אחד של כל הכלי העולמי סביב הספר. זה אני מתמודד עם זה כבר כמה ימים, השאלה הזאת. לדבר לפני זה. זה נקרא כוונה לפני הלימוד. ובזמן הלימוד. אבל אין לי... אין לי יותר מה לייעץ בינתיים. זה מבפנים צריך לבוא. גם אורות וגם כלים הם מתבהרים מבפנים. העצות כאן לא כל כך חיצוניות עוזרות. התבהר. עוברים לשיעור הבא ושם תשאלו. נעבור לחלק הבא של השיעור.